אז אנחנו יכולים לראות בזום עכשיו כמה ילדים, יש שלושה מסכים. אז מסך אחד אנחנו רואים חלק מהילדים, נועם ועידו ועמית ונעמי ומיטל, אני לא יודע אם זה השמות של ההורים או לא, ויש לנו עוד מסך, וואו, שהרקע של חלקם, שהווידאו של חלקם מחובה, ויש לנו את מורן ויולי שהיא עם רקע וירטואלי, ויש לנו את נדב ועדי, וואו, כמה ילדים. ועוד מצטרפים אלינו. יופי, נהדר. אז בוא נראה. מה כתוב? אני הבן, עדי אני הבן. יפה. הצטרפתי לשמוע את ההרצאה, והנה שלום לעמיד ושלום לשואם. וואו, כמה חברים יש פה. טוב, אז ברוכים הבאים למפגש זום מיוחד, להמון ילדים, וגם חלק מההורים שלכם. אנחנו נעשה לכם עכשיו איזה חצי שעה או 45 דקות של כיף חיים, כמה שאפשר. נדבר איתכם על המוח, נדבר איתכם על הסדרת פודקאסט שאולי חלקכם שמעתם, ותוכלו לשאול כל שאלה שאתם רוצים, זה לא רק שאתם יושבים ושומעים, אלא ממש תוכלו לשאול אותנו שאלות ונענה עליהם תוך כדי. ופרופסור עידן סגב, שתכף אני אציג לכם אותו, אז הוא יספר לכם ממש סיפור מעניין מאוד על המוח, ותוכלו אחר כך לספר על זה למורה שלכם, אם יום אחד תפגשו אותה, אין לדעת, אולי, אולי לא. ואם לא, אז בזום, תפגשו אותם בזום. אז זהו, אז אני רוצה להציג לכם את מישהו, קודם כל המנהל המדעי של המגזין פרונטירס, שהוא מגזין חינמי שזמין לקריאה אונליין ברשת האינטרנט, ועם המגזין הזה עשינו את הסדרה פרונטירס. עידן הוא גם חוקר מוח באוניברסיטה העברית בירושלים, והוא עושה עוד המון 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 דברים שקשורים למוח, ככה שאנחנו ממש נזכה היום לשמוע ממנו. שלום עידן. שלום, שלום, מה שלומך יובל? שלום לכולכם. איזה כיף שאתם באתם לשמוע אותנו. יפה, אז אנחנו נתחיל אולי עם מצגת קצרה עידן, שבה אתה תספר לנו קצת כל מיני דברים מופלאים כאלה על המוח האנושי, ואם יש לכם שאלות, תרשמו בצ'אט את השאלות. אני ממליץ לכם לשים את הזום בספיקר ויו. בספיקר ויו אנחנו לא רואים את כולם, אבל רואים את מי שמדבר. אבל אם אתם רוצים לראות גם את כולם, לעבור ככה ולראות את הילדים האחרים שמופיעים פה, זה גם בסדר. וזהו, ושאלות בצ'אט. אליך עידן. אוקיי, אז באמת שלום לכולכם. אני רואה שיש כאן כמה מאות ילדים, שזה מאוד משמח. וזאת הזדמנות טובה באמת בתקופה הזאת לספר לכם על כל מיני הרפתקאות חדשות ומיוחדות שקורות בחקר המוח, וזה כמו שאתם תראו עוד רגע מבוסס על מאמר שיצא בפרונטירס, בעיתון בעברית, שאתם תוכלו לקרוא אם לא קראתם, וגם לשמוע את הפודקאסט על אותו נושא שנקרא המוח חושב בגדול. אז אני בעשר דקות רוצה לספר לכם מה זה המוח חושב בגדול, איזה פרויקט זה. ואז נדבר עם יובל ואתם תשאלו שאלות ויהיה כיף. אוקיי, אז רק להגיד מילה על פרונטירס, אז פרונטירס זה עיתון חינמי בעברית, אתם יכולים להיכנס לרשת, לקרוא שם, יש קרוב ל-300 מאמרים היום, בהמון נושאים, נדבר על זה אולי קצת בסוף, ואחד מהמאמרים זה המאמר שכתבתי אני, יחד עם שותף משוויצריה, מדען חשוב, ביחד כתבנו מאמר על פרויקט המוח הכחול, שנדבר עליו עוד רגע. פרויקט מאוד מיוחד, שמנסה לבנות במחשב, מודל של המוח, ואני אסביר לכם מה זה נקרא, זאת המשימה שלי, להסביר לכם מה זה נקרא לבנות במחשב מודל של המוח, ולמה אני עושה את זה, מה המטרה של הפרויקט הזה. אז הנה רק דוגמה לפרונטירס ולמאמרים השונים, ואתם יכולים לראות אותי פה מצד שמאל למעלה, כחלק מהאורחים והכותבים בעיתונים האלה, עיתון מאוד מיוחד, והמטרה שלו באמת זה להנגיש לכם מדע, אבל אני רוצה כבר עכשיו, תוך כדי הרצאה, לבקש מכם להיות ביקורתיים, להיות קריטיים, לא לקבל כל מה שאני אומר כמובן מאליו, לא לקבל כל מה שאף אחד אומר כמובן מאליו, אתם צריכים לחשוב בעצמכם, להיות ביקורתיים, קריטיים, ולחשוב אם מה שאני אומר זה נראה לכם או לא, ואם לא, לשאול שאלות, לברר. אוקיי, אז הנה המאמר, ואם אתם מסתכלים פה בצד ימין כאן, יכולים לראות מה קרה למוח האדם במשך 300 אלף שנה. אנחנו חיים 300 אלף שנה ביקום, המין האנושי, אנחנו, אתם, המין שנקרא הומו ספיאנס חי 300 אלף שנה,
ובמשך 300 אלף שנה, המוח של היונקים, אנחנו יונק, גדל וגדל וגדל, והפך, כמו שאתם רואים פה, למוח גדול, 1.5 קילו, אצלכם עוד קצת פחות בתור ילדים קטנים, אבל הוא יהיה 1.5 קילו, או 1.4 קילו, או 1.3 קילו, והמוח הגדול הזה מתעניין בעולם, מנסה להבין אותו, מנסה להשתלות על קורונה ועל וירוסים, ולעשות מדע מעניין, ואומנות, וארכיטקטורה, ולהיות מורים וללמוד, הכל בזכות הדבר הזה שנקרא מוח האדם. הוא מכונה מאוד מיוחדת. במוח הזה יש 100 מיליארד תאי עצב, זה מספר עצום, אתם יודעים, מיליון זה 10^6, ומיליארד זה מיליון מיליון, ועוד כפול 100, מספר נורא גדול. אז מה אנחנו מנסים לעשות בעזרת פרויקט המוח הכחול? או מה זה פרויקט המוח הכחול? אז אני רוצה רגע להכניס אתכם לתוך המוח, ולהסתכל מה קורה אם אני מסתכל בתוך, מתחת לגולגולת שלכם, ממש ממש מתחת לגולגולת שלכם, ישנה רשת עצבים מפותלת כזאת, כמו שאתם רואים כאן בתמונה. אתם יכולים לראות את הקרסור שלי? את הסמן, אפשר לראות? מישהו מצליח לצייר לי על המסך, אגב, כל מיני קווים וציורים, אני לא יודע מאיפה זה בא, אבל זה לא אני מצייר. אבל אתם יכולים לראות את הקרסור שלי, יובל, אפשר לראות אותו? כשאני עושה ככה? כן? אני לא שומע אותך, אבל אפשר לראות? רק תגיד כן? אוקיי. אז הנה אתם רואים כאן בצד שמאל את מוח האדם המפותל, את הגולגול, את הרקמה שנמצאת מתחת לגולגולת, שנקראת קליפת המוח. אם אני מסתכל בתוך מילימטר מעוקב אחד, שזה בגודל של ראש של סיכה, בתוך קליפת המוח, מתחת לקליפת המוח, אתם רואים רשת עצבים, הנה כאן רשת עצבים, עם המון המון תאי עצב, משהו בסדר גודל, בתוך רשת כזאת, יש בערך 100,000 תאים, תאי עצב, בתוך מילימטר מעוקב. המון המון תאי עצב בתוך מילימטר מעוקב. כל התחושים שאני מצליח על המסך, לא יודע, אבל יש שם מישהו שמקשקש לי על המסך, אני לא יודע מאיפה זה בא. אני אטפל בזה. אני לא יודע אם אתם רואים את הקשקושים האלה, אני רואה אותם. אז זה לא ממני בא. הציורים האלה לא באים ממני. אוקיי, אז יש לנו כאן את הרשת העצבית הזאת, לכל אחד מכם יש רשת כזאת עצבית, ובתוך מילימטר מעוקב, כמו שאמרתי, יש 100,000 תאים, אבל כמובן יש לכם הרבה יותר ממילימטר מעוקב, שזה ראש של סיכה, ויש לכם 100 מיליארד תאי עצב בתוך המוח. אוקיי? אז בתוך ראש של סיכה, אם תזכרו את המספר הזה, זה כבר למדתם משהו, בתוך גודל של ראש של סיכה, בתוך מילימטר מעוקב, יש לכם 100,000 תאי עצב, ומשהו כמו 100 מיליון קשרים. הקשרים האלה נקראים סינפסות. כלומר, תא אחד מתקשר עם תא שני על ידי סינפסה. ואם אני מסתכל רק מילימטר מעוקב כזה בתוך המוח, אז עשינו לכם סרט כזה בתוך, בעזרת המחשב, אתם יכולים לראות עם איזה ג'ונגל, כמה זה עמוס, כמה זה צפוף בתאי עצב ובחיבורים ביניהם, תראו איך שזה נראה. עידן, יש לי שאלה. כן. אומרים תאי עצב או תאי עצב? צריך להגיד תאי עצב, בעברית התקנית צריך להגיד תאי עצב, אבל זה קשה לי ולכולנו, אז אנחנו חורגים מהשפה הנכונה ברגע זה, אבל צריך לזכור, זה באמת תאי עצב. אז אני אומר תאי עצב, לא בגלל שיש כאן עצב, שום דבר לא עצוב, אבל אנחנו אומרים תאי עצב. אבל צריך להגיד תאי עצב. תודה על השאלה הזאת, יובל. אוקיי, אז ראיתם מה קורה במילימטר מעוקב כזה? ואם אני מסתכל בתוך מילימטר מעוקב כזה, או סליחה, אם אני מסתכל בתוך מילימטר מעוקב כזה, שיש בו המון המון תאים, אתם צריכים לחשוב על ג'ונגל של עצים. המון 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 עצים, כל תא עצב יש לו צורה של עץ, של עץ, כמו עץ בשדה, אתם יכולים לראות צורה של עץ, הרבה הרבה, הנה תא עצב אחד, ותא עצב שני, ותא עצב שלישי, ותא עצב רביעי, כולם צפופים מאוד, ויוצרים ביניהם קשרים, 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 וכשאני רושם את הפעילות החשמלית, נגיד בעזרת אלקטרודה אדומה, אני רושם בתוך תא עצב כזה, תראו מה אני שומע, מה אני רושם, אני רושם פעילות חשמלית. שמעתם את הרעש הזה, שזה רעש, בעצם אין רעש במוח, אבל אם אני מכניס אלקטרודה לתוך תא עצב,
הוא מתחיל לראות פולסים חשמליים, ספייקים. טק, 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 טק. זה הקוד העצבי החשמלי. המוח מייצר חשמל, כל עצב מייצר חשמל, והוא יוצר פולסים קטנים, שאם אני רושם אותם עם אלקטרודה חשמלית, ומגביר בעזרת מגבר, אז זה מה שאתם שומעים. אז ככה בנוי המוח. כל מקרה עכשיו, כשאני מסתכל, וזה מאוד חשוב שתבינו, שכל פעולה עצבית, כל מה שאני עושה, עכשיו כשאני מדבר, וכשאתם מקשיבים לי, וכשאתם חושבים מחשבה, וכשאתם חולמים, וכשאתם חולים, או כשאתם רצים, או כל פעולה שאתם עושים, וכשאתם מדברים עם מישהו, או אוהבים מישהו, אז יש לכם במוח פעילות חשמלית באזור מסוים. הנה פה אני מנסה להראות פה ברקע, מתחת לקשקושים, רקמה, חתיכת מוח, במקרה הזה מילימטר מעוקב, שפועלת באופן חשמלי ביחד. יש פעילות חשמלית קולקטיבית של הרבה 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 מאוד אלמנטים, המון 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 תאים ביחד, יורים חשמלית, יורים חשמלית, יורים חשמלית, יורים ביחד, וירי מסוים, פעילות חשמלית, מייצגת מצב מוחי מסוים. מצב של שינה, מצב של ערנות, מצב של הקשבה להרצאה שלי, מצב של שיחה עם חבר וחברה וכך הלאה. אז הפעילות החשמלית ברשת מסוימת במוח, מייצגת פעילות מסוימת במוח. ואת זה אנחנו מנסים להבין. מהו הקשר בין הפעילות החשמלית שאתם רואים לבין תחושה מסוימת או פעילות מסוימת שאתם עושים, כמו ריצה או מחשבה או חלום או דיבור או לימוד או קריאה. אז באמת, אם אתם מסתכלים פה בצד שמאל, אתם רואים שהמוח יכול לעשות דברים מדהימים. הוא יכול להיות איינשטיין, הוא יכול לעשות סקי, והוא יכול לרקוד, והוא יכול לשיר כמו אלוויס פרסלי וכל מה שאתם רוצים פה, ולקפוץ על אופנוע, ולשיר וללמוד. אבל בצד ימין אתם יכולים לראות שהמוח הזה גם יכול להיות חולה. הרשת העצבית מתחילה לפעול חשמלית בצורה לא נכונה, ואז יש מחלות כמו אוטיזם או דיכאון, ומחלות אחרות שכולנו מכירים. וחקר המוח מנסה להבין מתי מצב המוח, הפעילות החשמלית במוח היא מצב תקין, שאנחנו קוראים לו בריא, ומתי הפעילות במוח היא מצב חולה, שבו אנחנו רואים תופעה של מחלות, כמו שאמרתי, אוטיזם ואלצהיימר ופרקינסון. זאת המטרה של הפרויקט שלנו, כמו בעצם כל חקר המוח, להבין את המוח הבריא מבחינה חשמלית וכימית, ולהבין את המוח החולה. אז מה החלטנו לעשות? החלטנו לבנות מודל ממוחשב, ואני אסביר עוד רגע מה זה מודל ממוחשב, לבנות מודל במחשב של רשת עצבים ריאליסטית, ממש ביולוגית, לחכות, לעשות קופי ממוחשב של כל תא עצב, של כל חיבור, של כל הרשת, כדי שאני אחקור במחשב מצב של מוח בריא ומצב של מחלות, כן? אז יש לנו פה בצד ימין מחשב על, שיש לו 100,000 מעבדים, זה מחשב עצום שיושב בשוויצריה, ואנחנו משתמשים פה בארץ, ולתוך המחשב הזה אנחנו מכניסים, ואני אסביר עוד רגע מה זה, מודלים של תאי עצב ומודלים של הקשרים ביניהם, ואנחנו מחכים, בונים במחשב, מודל קופי דומה מאוד למה שבאמת קורה לנו במוח. זאת המטרה של פרויקט המוח הכחול. פרויקט המוח הכחול הוא פרויקט של ניסיון, מסודר, שיטתי, מדעי, לקחת את מה שלמדנו על הפעילות החשמלית של תאים בודדים והקשרים ביניהם, ולחכות את זה בתוך רשת ממוחשבת, כדי להבין איך הרשת הממוחשבת מייצרת מחלות או מייצרת דברים בריאים. ואיך עושים את זה? וזה החלק הקשה. מכיוון שיש לנו פעילות חשמלית, מכיוון שיש זרם חשמלי שזורם דרך תאי העצב, ואנחנו מבינים חשמל, אני יודע מה זה חשמל מפיזיקה, ובגלל זה כל כך חשוב ללמוד מתמטיקה ופיזיקה, כי ההתנהגות במוח מושפעת מחוקים של פיזיקה ושל מתמטיקה. אני מנסה להבין איך הפיזיקה, איך החשמל במוח ואיך הכימיה במוח מייצרת את הפעילות שראיתם קודם, ובשביל זה אני צריך לרשום משוואות בלי להיכנס אליהן, שמחכות את הפעילות החשמלית, למשל במקרה הזה של תאי עצב. אז כשאני אומר לבנות מודל במחשב, אני מתכוון לבנות משוואה מתמטית שהפתרון שלה דומה להתנהגות החשמלית במקרה הזה של תא העצב. הנה אני מראה לכם דוגמה. אתם רואים שם את הפעילות החשמלית כשנרשמה במוח העכבר בכתום. הנה אותם פולסים שקודם שמעתם, טק, כתום, טק, כתום, טק, כתום.
זה הפולסים החשמליים שנקראים ספייקים, טק, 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 זה מה שממש נרשם במוח העכבר, והנה בירוק בנינו מודל במחשב, עם המשוואות שראיתם קודם, וכשאני פותר במחשב את המשוואות האלה, אנחנו מקבלים את ההתנהגות הירוקה, טק, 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 הירוק, ואתם רואים כמה הפעילות במחשב דומה לפעילות במוח של העכבר. זאת הצלחה שלנו לחכות, לעשות קופי של הפעילות החשמלית של תא עצב בודד או תא עצב בודד במוח במחשב. המוח הוא הכתום ברגע זה, המחשב הוא הירוק. עידן, יש לי, אפשר לשאול שאלה? בטח. דבר ראשון, המחשב הזה יושב בשוויצריה, נכון? המחשב יושב בשוויצריה, כן. ואפשר להגיד שהוא מחשב שוויצר, או שזה לא, זה לא מדויק? הוא שוויצר במובן זה שהוא אחד המחשבים הכי חזקים בעולם, אבל מכיוון שעוד אין לו תודעה, אפשר יהיה לדבר על זה, אם יהיה מחשבים עם תודעה, שיהיו שוויצרים וידעו שהם קיימים בכלל המחשבים, ברגע זה הוא מחשב מאוד חזק שעושה לנו את העבודה, אבל הוא שרת שלנו, הוא המשרת שלנו. עכשיו יש לי עוד שאלה, דיברנו על זה שיש במוח חשמל. לי בבית לפעמים יש הפסקות חשמל. פתאום אין חשמל, שעה, שעתיים, שלוש, עד שמתקנים. במוח שלנו יש הפסקות חשמל דומות כמו שיש אצלנו בבית? אוקיי, זה יופי של שאלה. אז קודם כל, כשאני אומר חשמל במוח, אני רק רוצה להסביר שזה לא 220 וולט, כמו שיש אצלנו בבית, אלא שבמוח הפולסים שאתם רואים כאן על המסך, הפולסים הכתומים שראיתם פה על המסך, אופ, הפולסים הכתומים שראיתם על המסך, הירוקים והכתומים, הם עשירית וולט. זה מתחים הרבה יותר קטנים מאשר בבית. כלומר, כל המוח שלנו מייצר מתחים של עשיריות, 1 חלקי 10 של וולט ולא 220 וולט, אבל עדיין זה חשמל בכל מובן שאתם רוצים. וכן, יש קצרים במוח, למשל, נדבר על זה עוד שנייה, אם יש לי למשל אפילפסיה, אז פתאום יש, זה לא בדיוק קצר, אבל יש פתאום איזו התפשטות לא מבוקרת של פעילות חשמלית על פני כל המוח, ובמצב הזה האדם נכנס למצב אפילפטי. אז יש הפסקות קטנות שאנחנו לא מרגישים, אבל יש הפסקות גדולות או פעילויות מוגזמות. כמובן שאם יש הפסקה כללית, כמו בבית, אם לא היה לנו במוח פעילות בכלל חשמלית לכמה שניות, אז זה כבר היה מצב של מוות מוחי. אז המוח לא יכול להרשות לעצמו הפסקות חשמל כמו בבית, ובדרך כלל אין לנו הפסקות חשמל, חוץ מאולי בשטף דם במוח וכאלה מין אירועים גדולים, בדרך כלל יש לנו עודף פעילות חשמלית, שלא מאפשרת לנו לישון למשל, או שמייצרת אפילפסיה. אוקיי, אז אני ממשיך, בסדר? כן, מצוין, תודה. אוקיי, בוא נראה אם אני מצליח להמשיך כאן. אז הנה אני מראה לכם דוגמה, למרות הקשקושים שאני לא יודע איך לא מצליחים להוריד אותם, אבל הנה אני מראה לכם דוגמה עכשיו שמשת ממוחשבת, חתיכה גדולה, לא קטנה, אתם רואים כאן למעלה, יש כאן 210 אלף תאים ו-300 מיליון קשרים, והנה יש כאן איזה... יש כאן איזה פעילות חשמלית, והנה אתם רואים פתאום, אתם רואים את ההתפרצות הזאת של הפעילות החשמלית שאנחנו רואים אותה בלבן, זה מצב שהמחשב עובר אפילפסיה. הרשת הממוחשבת עצמה עוברת את הפולס הזה, את ההתפוצצות החשמלית הזאת שאנחנו קוראים לה אפילפסיה. עכשיו זה כמובן שהמחשב לא נכנס לאפילפסיה בעצמו, הוא לא נופל מאפילפסיה, אבל הרשת שבנינו, אנחנו מבינים עכשיו טוב יותר, באיזה מצב הרשת החשמלית שבדרך כלל פועלת סדר, פתאום נכנסת למצב של אפילפסיה. זה מה שהמודל מאפשר לנו להבין. ואנחנו עכשיו מבינים את מחלת האפילפסיה טוב יותר ממה שהבדנו קודם, כי כשאני רושם במוח עצמו במצב של אפילפסיה ואני רואה את הדבר הזה, אני לא מבין למה זה קורה. מה פתאום לבן אדם מסוים יש אפילפסיה, ולבן אדם אחר אין אפילפסיה. אבל עכשיו כשבניתי מודל במחשב, ואני יכול לשלוט במצב של האפילפסיה ולגרום לרשת להיות באפילפסיה במחשב, או לא, אני מתחיל ככה להבין מחלות, כולל אלצהיימר וכולל פרקינסון, בזכות פרויקט המוח הכחול. התקדמנו הרבה בהבנת מחלות, בזכות המודל הממוחשב שנקרא פרויקט המוח הכחול. אז הנה דוגמה לאפילפסיה. אני אראה לכם עוד לאן אנחנו מתקדמים בפרויקט, ואז אני אסיים ואני אפשר לכם לשאול שאלות. אם אני יכול להעביר לשיקופית הבאה. אנחנו עכשיו מנסים לבנות לא רק חתיכה קטנה של המוח,
אלא מודל ממוחשב של כל המוח. תסתכלו עד כמה גדול הצלחנו להגיע. אתם רואים כמה גדול הצלחנו להגיע? הנה אתם רואים חתיכה של כל המוח, יותר נכון כל קליפת המוח של עכבר, זה כבר 10 מיליון תאי עצב, המון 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 תאים, ואנחנו עכשיו מנסים לבנות מוח שלם גם של אדם, זה כבר, זה ייקח זמן, אבל אנחנו מתקדמים מאוד בנפח של הרקמה שאנחנו בונים. זה לא סתם לבנות תאי עצב בודדים, אלא כמו שאתם רואים כאן בצד שמאל, אנחנו גם מנסים לחבר את המוח, אתם רואים את הסיבים כאן בצד שמאל, שמחברים בין תא עצב אחד ובין אזור אחד במוח לאזור השני. בקיצור, אנחנו ממש ממש מתקדמים יפה ומהר, בעזרת קבוצה מאוד גדולה שיושבת בז'נבה, בהצלחה לבנות מודל ריאליסטי, אמיתי, שלם, קודם כל של מוח של עכבר, ואחר כך של מוח של אדם. אז בואו נראה לכם מה הצלחנו לעשות לגבי העכבר, ובזה נסיים. עכשיו, החוכמה הגדולה, הנה זה מוח שלם של עכבר, הנה עכבר, וירטואלי, וזה המודל במחשב של כל מוח העכבר כולו. אחת השאלות הקשות, החשובות זה, מה קורה כשאני מקבל קלט מבחוץ? נגיד, עכשיו אני נוגע לעכבר בשפם, בזיפים. כן? נגעו לעכבר בזיפים, איך זה מיוצג במוח? באיזה אזור, איזה פעילות חשמלית ובאיזה אזור מייצגת את הנגיעה בזיף הזה או בזיף הזה? וזה מה שאנחנו מנסים, כי המוח עצמו, כמו שאתם מבינים, הוא מגיב אל העולם, הוא מתייחס אל העולם. כשיובל שואל אותי שאלה, או כשאתם תשאלו אותי שאלה, דרך האוזניים שלי נכנסת פעילות למוח, ואחרי שאני מאבד את הפעילות הזאת, אני מגיב לעולם. אז אני צריך לסגור את המעגל בין המודל הממוחשב לבין הקלט החושי, השמיעתי או המגעי או הראייתי, שמביא, שנותן לי העולם. אנחנו עכשיו עובדים על סגירת המעגל בין המודל הממוחשב שלנו לבין החושים שלנו. במקרה הזה אצל העכבר, אבל גם נגיע לזה אל האדם. עידן? אוקיי. אני רוצה לשאול שאלה, אני יודע שאנחנו לא... סיימתי. סיימת? אוקיי. בסדר גמור. אז אני רוצה לשאול אותך שאלה, אנחנו כולנו הרי מסתכלים פה על הזום, ואנחנו מבינים שאנחנו פתאום נמצאים בעולם חדש, מי היה מדמיין שלפני כמה שבועות נעשה שיחת זום עם כל המאזינים שלנו, מאות ילדים והורים, אז אני רוצה לשאול אותך, האם הישיבה הזאת שלנו בבידוד, ככה בחודש האחרון, היא איכשהו משפיעה לנו על המוח? אז קודם כל, בוודאי, התשובה היא כן. התשובה הכללית היא שכל מצב שאני נמצא בו, אם זה הליכה על חוף הים, או משחק, או הימצאות בבדידות, עצם המצב הזה עצמו, שהוא מצב מיוחד, יש לו ייצוג במוח. זה ברור שאם אני יושב בבית ופחות הולך לבתי קפה, ופחות פוגש חברים פנים אל פנים, והמורה שלי, אני במצב חדש, מצב של בידוד, המוח צריך להסתגל לעובדה שעכשיו הסביבה שלי השתנתה, הוא חייב להגיב אליה על ידי דברים יצירתיים, כמו זום, כמו שיחות בטלפון, כמו טלוויזיה, או כמו לכתוב ולחשוב, כן. אז ברגע שאתה מכניס אותי למצב חדש, מצב כלשהו, ובידוד זה מצב יחסית קיצוני, המוח מגיב לזה בהכרח. הוא יודע שהוא במצב חדש, והוא צריך להתנהג בהתאם על ידי פעילויות חשמליות רלוונטיות למצב החדש, כן. So, אנחנו לא יודעים אם זה טוב או רע, אנחנו רק יודעים שיש איזשהו שינוי. זהו, המושג טוב או רע הוא כמובן כבר מושג שהחברה קובעת, כן? מבחינתי כמובן המוח יש לו כל כך הרבה יכולות. חלקן הגדול לא ממומשות אצל כל אחד מאיתנו. אני עצמי הייתי יכול להיות אולי מוזיקאי או סופר, או אני לא יודע, אקרובט או מנצח. עשיתי משהו מסוים, נהייתי פרופסור באוניברסיטה, אבל זה, אני הייתי יכול לעשות משהו אחר. אז הבחירה שלנו מה לעשות עם המצב המבודד, אתה יכול ללכת ולישון במיטה כל היום, שזה לא נראה לי פתרון נכון, אתה יכול לקרוא ספרים, אתה יכול לשמוע הרצאות, אתה יכול להתפתח. אז זה לא עניין של טוב או רע, זה עניין של איך אתה בוחר להשתמש במצב הזה, כדי לנצל את יכולות המוח, להרחיב את יכולות המוח, כמו בכל מצב אחר. זאת בחירה של המוח, מבין הרבה אופציות. אוקיי. אז אני רואה שיש פה ילדים, כמו מורן, שמרימים אצבע ככה ומצביעים. תכתבו לנו בצ'אט את השאלה שלכם, זה יהיה הכי פשוט. הנה מורן שם, מורן ממש מנסה לשאול אותנו איזושהי שאלה, אבל
או שנפתח לו את או שנפתח לו את המיקרופון ונשמע אותו, או שהוא יכתוב לנו בצ'אט. אז רגע, בינתיים אני רוצה לשאול אותך עוד שאלה אחת. כשאני הולך לספארי לפעמים, או לגן החיות התנכי בירושלים, אני רואה כל מיני חיות, ויש שם חיות ענקיות, כמו היפופוטם נגיד, שזו חיה עצומה, ואני מתאר לעצמי שלא רק החיה הזאת מאוד מאוד גדולה, גם המוח של ההיפופוטם, הוא כנראה בהתאם לראש שלו, הוא מאוד מאוד גדול. האם יש קשר בין הגודל של המוח לחוכמה או לאינטליגנציה, והאם יש לנו דוגמה, נגיד, לחיה שיש לה מוח נורא קטן, אבל היא מאוד חכמה, מאוד אינטליגנטית? אוקיי, אז גם זאת שאלה מאוד טובה, כן? אז קודם כל אני רוצה להגיד משהו על גבי גודל המוח אצלנו, אצל האדם, בתוך אותו מין. כן? אז קודם כל אני רוצה להגיד שכולכם תדעו שלאנשטיין, אנשטיין הגאון, היה לו מוח קטן. משקל המוח של אנשטיין היה קילו 200, זה הרבה יותר קטן ממוח הממוצע, ובכל זאת, אנשטיין הוא אנשטיין, כן, הוא עשה המון דברים, אנשטיין, כן, הנה אנשטיין, הנה, יובל מביא לנו את הקריקטורה של אנשטיין, אנשטיין היה גאון גדול, מכיר, פיזיקאי גדול, עשה דברים מדהימים, עם מוח מאוד קטן. אז בתוך המין עצמו, בתוך המין שלנו, אם אתם רואים מישהו עם מוח קטן, עם גולגולת קטנה, ומישהו עם גולגולת גדולה, אין קשר בין גודל המוח שלי או שלך או שלך, לבין היכולות הקוגניטיביות, המתמטיות, הפיזיקליות, היצירתיות, בתוך אותו מין. אוקיי? אז זו תשובה לגבי המוח בתוך אותו מין. יש חיות כמובן, כמו ההיפופוטם או הפיל, או לוויתן, שיש להם מוח יותר גדול משלנו, הרבה יותר גדול. כמו שאמרתי, אנחנו קילו וחצי, יש לוויתנים עם מוח בגודל של 4 קילו. וואו. 4.5 קילו, פי 3 משלנו. מוח עצום. זה עדיין לא אומר שיש לו יכולות מתוחכמות יותר משלנו, לא. בין השאר, בגלל שגודל המוח לא בהכרח אומר כמה תאי עצב יש במוח. המספר של התאים, המספר של המיקרו-צ'יפים, המספר של המעבדים במוח, יכול להיות מאוד גדול, כמו אצלנו, 100 מיליארד, הזכרתי קודם, למרות שללוויתן יש מוח יותר גדול, במקרה שלו גם יש לו יותר תאי עצב בסך הכל, היכולות הקוגניטיביות שלו, שבין השאר מוגבלות כי הוא חי במים, ויש לו צרכים להתנהל שם, אבל הוא עדיין אינטליגנטי. דוגמה למישהו עם מוח, מישהו עם מוח קטן, כמו למשל הציפורים, שיש להם יכולות קוגניטיביות מאוד גדולות, מאוד, כמו למשל הטוקי שיכול לחכות קולות, והם יכולים לעשות עוד הרבה דברים, אבל האמת היא, וזה כולנו יודעים, מבחינה של יצירתיות, היכולת לדבר, לבנות שפה מעזרת צלילים, לתקשר, לבנות דברים חדשים ולהיות יצירתי, מבחינה זאת, אין לנו מתחרה. כולל כל בני האדם שחיו במקביל לנו, כמו הניאנדרטלים, הדניסובנים, שחיו במקביל אלינו, והיה להם מוח באותו גודל כמו לנו, מבחינת גולגולת, הם נעלמו, אנחנו נשארנו, בזכות היכולות המיוחדות, המאוד מיוחדות, היצירתיות, כולל שפה של המין האנושי. יש לנו שאלה מדרור, האם גולגולת האדם תמשיך להתפתח ולגדול, ואימה גם המוח? ככל שאנחנו פתאום לומדים יותר, ואנחנו קוראים, ואני שם לב על עצמי למשל, שאני כל היום עסוק בקריאה, בכתיבה, באינפורמציה, כל הזמן יש מידע שזורם, פעם אנשים היו הולכים לאנשהו, 3 ימים הם הולכים, מסתכלים, הנה נהר, כאילו, ואנחנו קולטים המון המון מידע, האם זה אומר גם שהמבנה של המוח שלנו ישתנה, אולי בעוד, לא יודע מה, 100 שנה פתאום יהיה לנו ראש משולש? אוקיי, אז קודם כל אני רוצה להגיד שב-200,000 או 300,000 שנה האחרונות שחי המין האנושי, כי פתאום הופענו, המין האנושי, ההומו סאפיאנס, פתאום צץ 300,000 שנה. אז לא חל שינוי בגודל המוח שלנו. כן? זה אותו מוח, רק שפעם הוא חי בתנאים אחרים, והוא צריך להיות בג'ונגל, והוא צריך לדאוג לאש, ועכשיו אנחנו חיים בבתים ממוזגים, עם אינטרנט וכך הלאה. אז המוח לא גדל, המוח בתוך המין לא גדל בגלל שאנחנו לומדים משהו חדש או עושים משהו אחר. מה שכן קורה, וזאת השאלה החשובה, מה קורה לי במוח כשאני לומד? מה משתנה לי במוח בעקבות המפגש בינינו ברגע זה? כי הרי זה לא יהיה אותו מוח כשיצאתי מהמפגש הזה.
אני מקווה גם של כל הילדים ששמעו את זה, זה כבר יהיה מוח אחר. אז זה לא שהוא גדל בנפח, הוא גם לא גדל במספרי התאים. מה שכן קרה, וזה מה שאנחנו קוראים למידה מוחית, או למידה עצבית, הלמידה מתבטאת ביצירת קשרים חדשים, סינפסות חדשות, בין תאים קיימים. וברגע שנוצרת רשת חדשה, פיזית, שלא הייתה קיימת קודם מבחינת הקשר, לא מבחינת התאים החדשים, אלא מבחינת הקשרים ביניהם, אז יש לנו משהו חדש שלמדנו, הוא מתחבא בתוך הרשת, בתוך הקשרים ברשת, בתוך החברים ברשת, אבל לא בגלל שיש חברים חדשים מבחינה מספרית, אלא יש קשרים חדשים בין אנשים קיימים. אז זה לא יגדל לנו המוח, אולי אפילו יקטן במובן מסוים, כי חלק מהדברים שפעם היינו צריכים לעשות בצורה מאוד רצינית, כמו פעילות גופנית, לקפוץ בין עצים ולברוח מבעלי חיות, היום אנחנו לא עושים את זה. אז אם כבר דווקא תהיה צמצום באזורים תנועתיים למשל, אבל בסך הכל זה אותו מוח כבר 300 אלף שנה, וכנראה יישאר כזה עד שלא יבוא מין חדש. אוקיי, חבל, רציתי קצת שיהיה ראש משולש, אבל בסדר. יש לנו עוד שאלה משלב, כיצד נאסף המידע מהמוח האנושי למודל הממוחשב? יופי של שאלה. זאת העבודה הכי קשה. איך להעביר את המידע הביולוגי, החמני והכימי, אל תוך המחשב? אז באמת עבודה של הרבה מאוד מדענים בעולם, למשל יש אנשים שהם אנטומיסטים, והם יודעים לצבוע תאי עצב בצבעים או צובענים מיוחדים, ולשחזר אותם בתלת מימד. אז יש לנו את המידע על המבנה של התאים, תא אחרי תא אחרי תא, אגב יש בערך במוח, בקליפת המוח, יש משהו כמו 100 סוגי תאים, 100 סוגי עצים, מבחינה מבנית. כמו שבג'ונגל יש כך וכך סוגי עצים, אורן ואלון וצפצפה וכך הלאה, יש לנו בערך 100 סוגי תאים, למדנו להכיר את כולם, מבחינה מבנית, זה חלק מהאינפורמציה במחשב. אחר כך יש לנו אנשים שרושמים את הפעילות החשמלית של כל אחד מהסוגים האלה. סוג אחד עושה טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה, עם אותה פעילות חשמלית שהזכרנו קודם, וטה אחד עושה פעילות חשמלית אחרת, וכך אנחנו אוספים את כל המידע הזה, כולל מי מתקשר עם מי, מי מחובר עם מי, זה עדיין לא הושלם, זה פרויקט שנקרא קונקטומיקס, מקונקטום, מקונקט, מלחבר, אז אנחנו בשלבי חיפוש וחיבור של האינפורמציה, ואת הכל מכניסים למחשב. אז הוא עוד לא מושלם, אבל הוא מתקדם בזכות אנטומיסטים, פיזיולוגים שרושמים חשמל, ואנשים שיודעים לחבר דברים ביחד, כמו אנשי מחשב כמוני. אוקיי. יש עוד שאלה כאן מיותם. למה עוזר לנו לבנות מוח, או מודל של מוח, אם המוח של כל אחד מאיתנו הוא שונה? היי, זאת שאלה הכי טובה שאני יכול לחשוב עליה. כי השאלה הפתוחה ביותר אצלנו, זה מה גורם לאדם אחד או עכבר אחד, או ג'וק אחד, להיות שונה מהג'וק השני, או מהאדם השני. מה מייחד מוח אחד לעומת מוח שני? זאת שאלה פתוחה. אנחנו לא יודעים מה גורם להבדלים אינדיבידואליים. כלומר, מה שונה במוח שלי הרגע מהמוח של יובל, או של מאיה, או של גליה, או של כל אחד מהילדים שם. אנחנו יודעים שיש כמובן הרבה דברים משותפים, יש תאי עצב, המספרים דומים, יש אזורים וכך הלאה, אנחנו יודעים שיש דברים דומים, אבל אנחנו לא יודעים מה ההבדל הקטן, הוא קטן מאוד, בין מוח אחד של ארכיטקט, למוח של איינשטיין, למוח של צייר, למוח של מוזיקאי, אנחנו לא יודעים מה גורם להבדלים ביכולות, בהקשר של המבנה השונה של המוחות השונים. אנחנו עוד לא שם, אנחנו נגיע לשם, כי יש הבדלים, גם יש הבדלים גנטיים, גם יש הבדלים מבניים קטנטנים, מאוד קטנים, שעושים את ההבדל. למשל, אם תשאל אותי מה קרה למוח שלך בדיוק לפני שדיברתי, והיום שאחרי שדיברתי, אני לא יודע בדיוק איפה ההבדלים הקטנים קרו, אבל אני כבר לא אותו בן אדם. אני אזכור שהיה לי פגישה עם פרונטירס ועם יובל והילדים, והיו 300 ילדים וכל זה, אז הוא השתנה, אבל אם תשאלתי איפה בדיוק עכשיו השינוי, אנחנו עוד לא ברזולוציה הזאת, אבל יש שם שינוי. אוקיי, זאת אומרת שהמוח שלנו שונה, אבל עדיין יש הרבה דמיון, וכך אנחנו בעצם יכולים להבין דברים על המוח. עכשיו יש לי שאלה... וגם לתקשר בינינו. וגם לתקשר. אם אתה היית מאוד שונה ממני, אז כשאני הייתי אומר אבא או אמא, נכון שאתה חושב קצת אחרת על אבא ואמא ממני, אבל יש לנו מספיק משותף, כשאתה חולה בפרקינסון ואני חולה בפרקינסון, זה מספיק משותף
כדי שאני אוכל לרפא פרקינסון, גם אצלך וגם אצלי. אוקיי, עכשיו יש לנו שאלה פה של נעמי, מה המרקם של המוח? עכשיו, אתה נגעת פעם במוח אנושי? בוודאי שנגעתי במוח אנושי. איך זה מרגיש? זה כמו ג'לי, איך, תתאר לנו משהו דומה, למה זה דומה? לתפוח, לאפרסמון, לא, למה? זה ג'לי, זה ג'לי, מאוד ג'לי, מאוד מאוד ג'לי, כן? זה רקמה מאוד רכה, אם מוציאים אותה מתחת לגולגולת, היא רקמה מאוד מאוד רכה, היא כמו נגיד, מה אני יכול לתת לכם דוגמה, כמו כל רקמה חיה, כמו מה, ג'לי. כמו ג'לי, או כמו, אני יודע מה שאתם מוציאים, וכן, עוד יותר רך מהם, נגיד, מחזה אוף. הרבה יותר רך, הרבה יותר פאפי. יש שם המון המון נוזלים בפנים, בתוך כל המאה מיליארד תאים האלה, יש המון המון נוזלים, וזה נהיה כמו איזה מין כדור מאוד מאוד רך, שאפשר לקבצ'ץ' ככה. וזה רקמה מדהימה, שהיא עושה את כל מה שאנחנו מצליחים לעשות עכשיו, הכל מין כזה ג'לי רך, שבנוי מהרבה אלמנטים, שביחד מאפשרים לנו לחשוב ולדבר וליהנות מהחיים. אוקיי, עכשיו יש לי עוד שאלה מעניינת משלי. האם הסביבה קובעת מה האינטליגנציה שלנו תהיה או הגנים? זאת שאלת המפתח הגדולה. אז קודם כל התשובה היא שזה שילוב. זה ברור שאתה, כל אחד או את, כל אחד מאיתנו בא לעולם עם מערכת גנטית מאוד מסוימת, שאגב דומה אחד לשני, אבל מספיק שונה בשביל שלך יהיו עיניים כחולות ולי יהיו עיניים חומות. אז יש את הגנטיקה, שקובעת גם את מבנה המוח, ועל גבי זה, וזה היה מיוחד למוח, הוא מאוד מאוד אוהב להשתנות כתוצאה מקלט מהסביבה. אז יש לי את התשתית המבנית הראשונית, הגנטית, אבל אם היו לוקחים אותי ברגע זה, ובמקום לשים אותי באוניברסיטה העברית בירושלים, בתור סטודנט, היו שמים אותי, כמו שאמרתי קודם, באנטרטיקה, או ב, אני לא יודע, בשטחים, או להיות מציל על שפת הים, אז המוח שלי היה מתארגן מבחינת קשרים, ויודע לעשות את הדבר ההוא, ולא את הדבר הזה. אז התוצאה שלי, זה מה שנקרא באנגלית nature וגם nurture. ה-nature זה הגנטיקה, ה-nurture, הטיפוח הסביבתי, בסוף קובע מי אני, והיופי הוא שהסביבה משתנה, בניתי סביבה משתנה, בניתי בית, בניתי תיאטרון, בניתי קולנוע, הסביבה המשתנה שאני בונה, חוזרת ומשפיעה לי על המוח, וככה אני כל הזמן משתנה. אז אני שילוב של גנטיקה מולדת, ועל גביה יכולות מצטברות כתוצאה מסביבה משתנה, ציפיות, הורים, יחסים, מורים, מה שלא תרצה. גם וגם, גם וגם. אני רוצה לשאול אותך שאלה אולי קצת אישית. אתה עובד הרבה שנים עם המוח וחוקר אותו ולומד אותו. מה הדבר שאולי הכי הפתיע אותך, הכי הדהים אותך בעבודה עם המוח? תראה, קודם כל, מלכתחילה, כשהלכתי לחקור את המוח, הבנתי שיש כאן פלא אחד גדול. אולי לא להבין לסוף אף פעם, כי אני יודע שבתוך המוח כל כולו מורכב מדברים פיזיקליים. כמו שאמרתי, יש שם חשמל, יש שם כימיה, יש שם תאים שמתקשרים, יש שם דברים פנימיים פיזיקליים. והפער הגדול והתדהמה הגדולה והשאלה הפתוחה הגדולה מכולם, הוא איך בסופו של דבר, הפעילות הפיזיקלית הזאת במוח מייצרת את החוויות האישיות שלנו. למשל, כשכואב לי הגב, או כשאני שמח לפגוש את הבת שלי, אז אתה יכול להגיד, יש לך פה פעילות חשמלית, ופה יש לך כימיה, ויש המון פעילויות כאלה בסדר, ואני יכול ממש, על כל דבר שתגיד לי, למצוא את המרכיב שמייצג אותו. אבל יש כאן עדיין קפיצה גדולה, וזה הפלא הגדול בעיניי. איך מהפיזיקה ומהכימיה נוצרות חוויות אישיות, תחושות ורגשות ביצירתיות. יש כאן משהו מדהים, פלא, שהמדע מתעקש לנסות להבין, ממשיך להתעקש לנסות להבין, גם אני מתעקש לנסות להבין, כי אני רוצה לפתור בעיה של מחלות, ואני יודע שהן באות משם, אבל יש כאן איזו קפיצה, שתמיד הייתה מפתיעה בעיניי, ואחרי 40 שנה של חקר המוח, נשאר הפלא הגדול. איך החומר גורם לחוויה? שאלה פתוחה. טוב, אולי אחד מהילדים שנמצאים איתנו כאן היום יוכלו לעזור לנו בעתיד, לחקור קצת את המוח, כי אני חושב, ככל שאתה לומד יותר על המוח, אתה יותר נפעם, זה יותר מדהים אותך. מה זה הדבר המדהים הזה? איך? מה זה נוצר מעצמו? זה מישהו יצר את זה? זה כאילו המון המון שאלות כשלומדים על המוח. אני רק רוצה להגיד שהיום אנחנו, אחד הדברים שקורים בעולם,
אם תשאל אותי מה הכי מדהים שקורה בעולם, ואנחנו צריכים להיות מוכנים לזה, אתם, הילדים, כולנו, זה שאנחנו מתחילים לבנות מכונות בהשראת המוח. אנחנו מתחילים לבנות מכונות לומדות. כי כמו שאמרתי, היכולת המיוחדת של המוח זה ללמוד כל הזמן ולהשתנות. אז פעם היינו בונים מכונות סטטיות שלא לומדות. עכשיו אנחנו משתמשים במה שהבנו על המוח כדי לבנות עולם שלם של מכונות אוטונומיות, שמתחילות להתנהג בעולם, לומדות את הסביבה, משתפרות כתוצאה מההתנהגות הזאת, וזאת ההשלכה הכי חזקה, אני חושב, של מה שלמדנו על המוח, זה שאנחנו מתחילים לייצר רובוטים, אינטליגנציה מלאכותית, מכונות לומדות, machine learning, זה עולם העתיד. מכונות שילמדו מהניסיון ויהפכו לאינדיבידואליות, בגלל שיהיה להם ניסיון אישי, שונה ממכונה אחרת, שהתחילה בתור תאום זהה, אבל התפתחה בגלל הסביבה להיות שונה. זאת מהפכה. אוקיי, אתה חושב שאנחנו בעתיד הקרוב, יהיו לנו מכונות שיהיה להם מוח שדומה למוח האנושי? כן, כמו שאמרתי, המכונות של אמנון שעשוע במוביל איי, מה שנקרא Deep Networks, רשתות עמוקות, כבר מחכות חתיכות מההבנה שלנו על המוח, כי הרי אחרי הכל זאת הטכנולוגיה, הנה טכנולוגיה הכי מפותחת שיש, זאת טכנולוגיה, ואני מצליח לחכות קטעים ממנה, אז ללא ספק יהיו לנו רובוטים, ב-10-20 שנה הבאות יהיו רובוטים שיבואו לעזור לנו ולטפל בזקנים, וכמובן עם הרבה אינפורמציה שתהיה להם. עדיין, כאן תהיה קפיצה שאני יכול להיות שהיא תגיע בקרוב, אבל אני לא חושב, אז הרובוט הזה יוכל לעשות דבר אחד טוב יותר מאיתנו. למשל, לנהוג יותר טוב מאיתנו, פחות תאונות דרכים, על זה אין שום ספק. הרובוט הזה מחכה את היכולת שלנו ללמוד לנהוג, והוא ינהג טוב יותר, והוא לא ירדם בלילה, והוא לא יהיה שיקור ושטוי וכל זה, זה כן. אבל הוא ידע לעשות דבר אחד טוב. אנחנו יודעים לעשות הרבה דברים טובים. אנחנו יודעים להרגיש, אנחנו יודעים לנוע, אנחנו יודעים לדבר, אנחנו יודעים לנהוג, אנחנו יודעים ללמוד בזום, אנחנו יודעים להתקדם, לעשות את כל זה במכונה אחת, אנחנו מאוד רחוקים ממה שנקרא אינטליגנציה כללית, לא אינטליגנציה מסוימת, אלא אינטליגנציה רחבה. אנחנו רחוקים מאוד מאוד מלהיות שם. אוקיי, אז נראה כל מיני דברים מגניבים, אולי כלב חשמלי, אולי כל מיני דברים כאלה, אבל להגיע ממש למוח אנושי, זה ייקח עוד קצת זמן. הרבה זמן, הרבה מאוד זמן. שרון שואלת אותנו, מה זה הקול הפנימי שאני שומעת כשאני חושבת? כן, אז מחשבה זאת, מה זה מחשבה בכלל? המסך שלי הפך לאדום גם שלכם? כן. אוקיי, מישהו שולט לי לגמרי על המסך. מי יודע איזה רובוט שולט לי על המסך? זה כבר לא אני. זה בסדר. בסדר, טוב. כן, אז קודם כל השאלה היא מה זה מחשבה, מה זה חלום. הנה כשאני חולם בלילה אני רואה דברים בצורה מאוד ברורה, או כשאני חושב ביום יש לי איזה ראייה, אני במקרה רואה דברים כשאני חושב, לא דווקא שומע. אז יש פעילות מוחית כל הזמן, יש כל הזמן פעילות מוחית, והפעילות המוחית הזאת לפעמים מתמקדת, ואנחנו לא מבינים איך בדיוק אתה יודע לחשוב הרגע על משהו מסוים. אבל ברגע שאתה חושב על משהו מסוים, נגיד שעכשיו אני עוצם את העיניים, הנה עצמתי את העיניים, ואני חושב נגיד על אשתי, ואני רואה את אשתי הרגע עכשיו, כשאני חושב עליה, אז יש פעילות במוח באותו אזור, ממש באותו אזור, שפועל כשהיא באמת נמצאת מולי. אז המוח יכול להביא את הפעילות החשמלית שלו, על ידי איזשהו מחשבה פנימית, שאותה אנחנו לא בדיוק מבין איך אתה מגיע לחשוב על דבר מסוים, ואז מה שקורה במוח זה באמת מה שקורה כשקורה הדבר בחוץ. אז הקולות הפנימיים שלך הם קולות שהמוח מייצר בגלל פעילות של רשתות עצבים, שהוא מאוד מאוד דומה למה שהיה קורה אם היית שומעת את הקול הפנימי הזה, אבל נוצר בחוץ. אז המוח יודע לייצר לעצמו פעילויות שזהות לפעילויות שקורות כשהוא מקבל מבחוץ קלט שמפעיל את הרשת הזאת. זה גם פלא של המוח, שהוא מכונה שיודעת לעורר את עצמה. בעצם כל הזמן, אנחנו לא יכולים שלא לחשוב. אולי דרך מדיטציה. אולי. איתמר שואל אותנו, אם לוקחים 200 מוחות ומחברים אותם, האם אפשר להדליק איתם מנורה? האמת היא שאפשר להדליק מנורה עם מוח אחד, כי בכל תא עצב אנחנו, או עצב אנחנו מייצרים עשירית וולט.
אז בשביל עשירית וולט זה לא קטן, כן? אז אם יש לי 10 תאים, יש לי כבר וולט, ואם יש לי עוד פי 20 תאים, כלומר, אם יש לי 2,000 תאים, או 200 תאים, אז כבר יש לי 100 וולט או 200 וולט, כלומר, המוח יכול לייצר הרבה חשמל, אבל כל תא בפני עצמו לא מייצר יותר מעשירית וולט, כן. אז אפשר לחבר אלקטרודות למוח, וזה מה שאנחנו עושים, לחבר אותם ביחד, וכן, זה מכונה חשמלית, אז אפשר להדליק. אנחנו לא רוצים להדליק עם המוח מכונות, אנחנו לא זאת המטרה של המוח, אבל עקרונית כן, זה מכונה שיודעת לייצר חשמל. אוקיי, זה גם טוב לדעת. אם יש הפסקת חשמל, אולי נתחיל לחבר חוטים ונמצא את הדרך. לא באמת, לא לעשות את זה. רואה ששואלים אותי שאלות על המוח, הנה, מה ההבדל בין מוח של מחונן? אני לא יודע אם מישהו השתלט לי על המסך, זה עוד לא קרה לי. כן, מישהו השתלט עלינו ועושה לנו הקינג פה לשידור. כן, מדהים. מדהים. אתה רואה, הם יותר חכמים מאיתנו, הילדים האלה, כי אני לא יודע איך לנטרל את זה, ואני רואה שמישהו כאן משתלט לי על המחשב, ואין לי שום דרך להשתלט על זה, אז יש שאלות כאלה, אבל אני לא מצליח לקרוא אותם או לענות עליהם. תכף אני אספר לך מה, כי הם שאלו את זה גם בצ'אט, אז זו תהיה השאלה הבאה. עוד שאלה אחת שיש לנו מיובל זאוברמן, למה הפרויקט נקרא פרויקט המוח הכחול? אוקיי, אז באמת הסיבה לזה היא סיבה מאוד פשוטה, מכיוון ש-IBM, המחשב על שאנחנו משתמשים בו, העצום, הענק הזה עם 100,000 מעבדים, כמו שציינתי קודם, מחשב העל הזה של IBM, בהתחלה הוא היה כחול. לפני ש-IBM שינתה את הצבע של המחשבים שלה לשחור, המחשבים שלה היו כחולים. ולכן אנחנו קוראים לזה פרויקט המוח הכחול, מכיוון ש-IBM שהיה כחול, הוא המכשיר שבעזרתו אנחנו עובדים. אגב, השימוש כחול, למשל המחשב שניצח את קספרוב בשחמט, קראו לו Deep Blue, כחול עמוק. למה כחול? כי זה היה מחשב IBM, שניצח את אלוף העולם בשחמט, רב האומן קספרו. אז כחול מתקשר ל-IBM, המוח הכחול, בגלל ש-IBM עוזר לנו. אוקיי. אתה יודע, פעם מישהו העליב אותי ואמר לי שכדאי לי לעבור השתלת מוח, כי עוד אין לי מוח. זה היה קצת מעליב באמת, אבל אנחנו יודעים היום להשתיל כל מיני חלקים בגוף, ריאות וכליות, האם יום אחד נוכל להשתיל גם מוח? תראה, זאת שאלה טובה, כי המוח היא רקמה, ובאופן עקרוני, היינו יכולים להשתיל מוח, כן. אנחנו יכולים להשתיל מוחות לחיות פשוטות. אחת הבעיות הקשות ביותר בהשתלת מוח, זה היכולת לחבר את המוח עם המון המון סיבים, כמו שאמרתי, הוא מאוד מאוד מורכב מהמון המון סיבים קטנים, ראיתם את הג'ונגל הזה, אנחנו לא יודעים, אפילו כשנקטע חוט שדרה, אצל אנשים שנפגעו בחוט השדרה, כל מה שבעצם צריך זה לחבר את הסיבים בין המוח אל חוט השדרה בחזרה אל האיברים. וזה מה שאנחנו לא יודעים לעשות, כן? אז הטכנולוגיה, הכירורגיה של לחבר כל כך הרבה דברים, כל כך קטנים ומורכבים, אנחנו עוד מאוד רחוקים משם. מה שכן יש ניסיונות לעשות, בהצלחה חלקית, זה להשתיל חלקי מוח. כלומר, אם אדם נפגע לו אזור מסוים, נגיד בשטף דם, אז אפשר לקחת חתיכות של מוח ולהכניס אותם פנימה, ולקוות שהחתיכה הזאת תשתלב במוח הקיים ותשלים את החלקים החסרים. יש בעיה של דחייה, שהחלקים החדשים האלה נדחים על ידי הרקמה וכך הלאה, אבל יש הצלחות ראשוניות של להכניס ביתר מה שנקרא תאי גזע, ולנסות להשלים חתיכות מוח פגועות, אבל לא את המוח השלם בשלב הזה. אוקיי. אנחנו מתקרבים לסוף, אז אולי נוכל לקחת עוד איזה שאלה או שתיים. אני רואה שיש פה לנו עוד הרבה שאלות. אולי לשאול אותך שאלה על המהירות תגובה של המוח. אפשר למדוד את המהירות תגובה שהמוח עובד, ולהסביר את זה ככה, נגיד, שילדים יכולים להבין מה המהירות שבו המוח עובד? כן. קודם כל, הדבר שהילדים מכירים מכל משחק מחשב, או אולי מכל מוזיאון, זה כשנדלקת מנורה, נגיד שנדלקת עכשיו מולי מנורה, והתפקיד שלי עכשיו, ברגע שנדלקת נורה, ללחוץ על איזה כפתור. מה המהירות שבה מהרגע שנכנס לי הקלט הראייתי לעין, נדלקה נורה, עד הרגע שאני מצליח ללחוץ, להגיב, מהירות התגובה.
מהירות התגובה שלנו היא מאוד איטית. כן? משהו כמו חצי שנייה, סדר גודל של חצי שנייה, בין הגירוי לבין התגובה. עכשיו, חלק מהאיטיות הזאת, חלק גדול מהאיטיות הזאת נובעת מהתגובה של השריר, של היד. עד שאני מניע את השריר, עד שאני מזיז את היד, עד שאני מביא את האצבע לתוך הכפתור, זה לוקח משהו אולי כמו רבע שנייה. כל השאר זה מהירות התגובה של המוח. ומכיוון שיש שם הרבה רשתות בין הקלט בעין, עד שזה עובר את כל השלבים, את כל השכבות, ומגיע לחוט השדרה בשביל שאני אזיז את היד, יש שם עוד כמה מאות מילי שניות, נגיד עוד חמישית שנייה, רבע שנייה, של פעילות. אז מהירות התגובה של המוח היא בעצם מאוד איטית. יש מכונות הרבה יותר מהירות מאיתנו, שפועלות במהירות האור. אנחנו מכונה מאוד איטית, יחסית למכונות שפיתחנו. אנחנו לא מכונה מהירה, אבל אנחנו מכונה מתוחכמת, שיכולה לעשות המון דברים, גם זמנית, כמו לדבר ולהזיז את היד ולהרגיש, אבל לא מבחינת מהירות, אלא מבחינה של מורכבות. אנחנו משוכללים במורכבות, ולא משוכללים במהירות. אוקיי. ויש לנו עוד שאלה, אולי אחת לפני האחרונה. מאיה שואלת אותנו, מה שונה מוח של ילד מחונן ממוח של ילד רגיל? זאת בדיוק השאלה שאני לא יכול לענות עליה. כי אני לא יכול לענות מה ההבדל של בין מוח אחד למוח אחר, אמרתי קודם, כולל מה ההבדל במוח שלי לפני שלמדתי מתמטיקה ואחרי שלמדתי מתמטיקה, כן, ונהייתי מבין במתמטיקה, איפה זה בדיוק מתרחש, אני יודע שזה שינוי של קשרים, אבל אני לא יכול בוודאי להשוות בין, תשאל אותי, כי היא שואלת אותי בצדק, מה המיוחד במוח של איינשטיין? למה איינשטיין הוא איינשטיין? אמרנו שיש לו מוח קטן, עם אותה מספר תאים כמו לי ולך, ולכם, כן, 100 מיליארד תאים, למה איינשטיין הוא איינשטיין? למה הוא כל כך גאוני, ואנחנו פחות קצת? אין לי תשובה על השאלה הזאת. אנחנו לא מבינים את זה, זה משהו בזרימה של האינפורמציה, של החשמל, בשחרור הכימי בתוך המוח שלו, אין לנו תשובה למה עכבר אחד מצליח לפתור מבוך, ועכבר שונה, דומה לו מאוד, לא מצליח לפתור בעיות של מבוך. כבר ברמה של עכברים, יש עכבר מוצלח גאוני, ועכבר פחות גאוני, ועל זה אין לנו תשובה בשלב הזה. אוקיי, ושאלה האחרונה לסיום, יש פרופסור בארצות הברית שקוראים לו מיצ'יו קאקו, בחור עם שם מצחיק, אבל בחור מאוד, מאוד מוכשר. וכן, הוא סיפר כמה דברים מאוד מעניינים על וירוסים בספר לפני 5-6 שנים. הוא טוען שיבוא יום, אולי אפילו בכמה עשרות שנים הקרובות, נוכל לקחת מוח של בן אדם שצריך חשמל מצד אחד, חמצן מצד שני, ולתת לו את האמצעים האלה, ולחבר אותו ממש לרובוט. עכשיו, אני יודע שיש ניסוי כזה, שלקחו מוח של עכברוש, והשתילו אותו בתוך איזשהו רובוט קטן כזה, והעכברוש ממש מאמין שהוא זה. האם נוכל לקחת מוח של בן אדם, ולהשאיר אותו בחיים גם אחרי שהגוף מת? אז אנחנו יכולים היום לקחת מוח שלם של עכבר, למשל, לשים אותו בתוך תמיסה, בתוך מעטפת פיזיולוגית, כאילו בתוך המוח, והמוח הזה של העכבר, גם של אדם, אנחנו יכולים לשמור בתקופות ארוכות, בתוך צלוחית, בתוך צנצנת. הבעיה העיקרית, וזה לא כל כך פשוט מה שקוקו מציע, זה החלק, כמו שאמרתי קודם, לחבר את המוח, את החלקים השונים של המוח, כדי שהוא ייצור פלט, כדי שהוא ייצור התנהגות. אז המוח הזה שיושב במחשב, או שיושב בתוך הצלוחית, צריך לקלוט מידע, כלומר הוא צריך תחושים, כן? זה שיש לי מוח זה עדיין לא אומר כלום, זה סתם איזה חתיכת רקמה שיכולה לפעול חשמלית, אבל אין לזה שום משמעות. הוא מקבל משמעות אם אני מחבר למוח הזה עין נגיד, ואם אני מחבר למוח הזה יד. אז אני סוגר את המעגל בין הקלט החושי לבין התנועה על העולם. זה החלק הקשה, לא לשמור אותו חי, אלא לחבר אותו נכון, לסגור את הלופ בין העולם החיצוני, בין המוח, לין התגובה לעולם החיצוני. זה אנחנו לא יודעים לעשות, אבל התחלנו לנסות לעשות את זה בפרויקט מוח האדם בין העכבר לבין המחשב, כמו שניסיתי להראות. טוב, אז קשה לדעת איפה נהיה. אולי בעוד 30-40 שנה אנשים ימותו, אבל המוח שלהם יישאר, ונדע להמשיך לתקשר איתו. אולי נשים אותו בתוך איזה איי-רובוט כזה שיסתובב לנו בין הרגליים בבית.
קשה לדעת, אבל אין ספק שהעתיד הוא מאוד מאוד מעניין ומסקרן. אני ממש מקווה שאתם, ילדים, זה לא שענינו לכם על כל התשובות, אבל שיש לכם עכשיו הרבה שאלות ודמיון, ותוכלו ללכת ולחפש עוד דברים, אולי לקרוא עוד כתבות של פרונטירס, ללמוד עוד על המוח, כמה שלומדים יותר, זה רק הופך ליותר מעניין. יש פה ילד מורן שניסה לשאול אותנו שאלה, אבל לא הצלחנו לראות אותה, אז אני מצטער, הוא מרים את היד כבר המון המון זמן, אבל לא הצלחנו לראות את השאלה. אני רוצה להודות לכם, לכל הילדים וההורים שהצטרפו אלינו היום. ממש תודה, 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 תודה. כיף גדול שבאתם. תודה לפרופסור עידן סגב, תודה למאיה, למוזיאון המדע, תודה להדס, תודה לגליה, תודה לכל מי שהיה איתנו וכל מי שעזר להפיק את האירוע המיוחד הזה, ואני מאוד מאוד מקווה שנעשה עוד כאלה בעתיד. כמה מכם היו רוצים שנעשה עוד כאלה אירועים? תעשו ככה הרמת יד. הנה, אני רואה שחלק מצביעים. מאיה מצביעה, ויולי, ודניאל, וירון, ודרור, וואו, כולכם. טוב, אז נעשה כזה, אין ברירה, אנחנו נעשה עוד מפגש כזה מעניין. אז תודה רבה לכולם, ונתראה במפגש הבא. גם ממני. אני רואה שהיו כאן 600 ילדים, אני מאוד שמח, ובטוח שנעשה עוד דברים כאלה בעתיד. רק נלמד איכשהו להשתלט על הקשקושים האלה, אז אפשר יהיה לראות את זה יותר טוב. אבל היו שאלות מאוד טובות, ואני עצמי מאוד נהניתי. תיכנסו לאתר, גם של המוזיאון, ותקראו מאמרים. הקריאה תפתח לכם את הקשרים במוח. ביי ביי, להתראות. ביי, להתראות. תודה רבה.